אנחנו רוצים לדבר על זירה נוספת שבה כנראה צריכה להתרחש עוד מהפכה שלא קרתה שנים, עולם האקדמיה. אנחנו שומעים על פרופסורים שמשתייכים בדעותיהם הפוליטיות אל הימין ומושתקים או אנוסים לשתוק. אנחנו שומעים על מינויים שמתבצעים רק לגבי אנשי שמאל. אנחנו שומעים על אווירה של פחד במסדרונות האקדמיה. אתה מכיר את זה מקרוב? יכול לשפוך אור על העניין? כן, המצב באקדמיה הוא ממש בעייתי. כדי להתקדם באקדמיה צריכים להתקיים 3 תנאים. א', אתה צריך להיות מקובל על הפרופסורים שמעליך. ב', אתה חייב להיות מיודד עם כל האנשים שהם עוסקים בתחום שאתה עוסק. והדבר השלישי, אתה חייב לכתוב מאמרים. אלה הם 3 הדברים שמקדמים את האדם במערכת האקדמית. לצערי מה שקורה במדינת ישראל, דרך אגב זה גם קורה בארצות הברית, וכתב על זה אחד בשם אלן בלום על דלדולה של הרוח באמריקה, מה שקורה, הרוח הפרוגרסיבית השתלטה על המערכת האקדמית במדינת ישראל, אני מדבר בעיקר על מדעי הרוח והחברה, ומה שקורה שאם אתה לא מתאים את עצמך להלכי הרוח האלה שקיימים או מצויים באקדמיה, הסיכוי שלך להתקדם הוא מאוד מאוד בעייתי. לכן בן אדם אומר לעצמו, במקום שאני אאבק על הדעות שלי, במקום שאני אביע את דעתי, עדיף לי להתגמש, להיות חבר עם מי שצריך להיות חבר, ובכך אני מבטיח את הקידום שלי. אני רוצה רק לתת דוגמה. אם יבוא פרופסור או דוקטור במדינת ישראל, ויכתוב מאמר שהיהודים או צה"ל או מדינת ישראל הם כובשים ביהודה ושומרון, אני מבטיח לך שהמאמר הזה יפורסם בהרווארד לו ריוויו. אם יבוא פרופסור ויכתוב שעל פי אמנות בינלאומיות עוד משנת 1920 יש ליהודים זכויות ביהודה ושומרון ובארץ ישראל, לא יפרסמו את זה אפילו בעיתון ערב במדינת ישראל. אז הפרופסורים עושים את הדוקטורים בעיקר, כי הם צריכים להתקדם, עושים את החשבון שלהם. ואני רוצה רגע בעניין אישי, אני רוצה לומר דבר שמאוד חשוב לי. אמא שלי זיכרונה לברכה, אני התלבטתי אם להישאר באקדמיה או להמשיך ולעסוק בעריכת דין. אמא שלי שהייתה מאוד חכמה, היא אמרה לי, אם אתה תישאר באקדמיה, אתה תמיד תצטרך לכופף את הדעות שלך למי שנמצא מעליך. אבל אם תהיה במקביל גם עורך דין, תמיד תוכל להגיד את מה שאתה חושב. ולכן אימצתי את דעתה של אמא שלי. והיום לצערי יש באקדמיה הרבה מאוד אנשי ימין שאני מכיר אותם, והם לא מוכנים ולא רוצים, אני לא רוצה להשתמש במילה מפחדים כי זה מאוד גדול, שהם לא מעוניינים משיקולים שלהם לתת ביטוי לדעתם. והייתי מאוד גאה שיש 120 פרופסורים שהיו מוכנים לבוא ולתת ביטוי. זה קרה אולי בגלל העובדה שהם כבר פרופסורים. יכול להיות שאם הם היו דוקטורים בתחילת דרכם, היה להם יותר קשה לעשות את זה. אבל אני יודע שיש גם הרבה דוקטורים שחותמים עכשיו על עצומות, ואני בטוח שגם האקדמיה תצטרך לעבור שינוי. זה יקרה. לא יכול להיות שהאקדמיה תהיה כל כך חד-ממדית, שלא יהיה בה גיוון, וזה מאוד מזכיר לי את מה שקורה בבית המשפט העליון. לא ייתכן שכולם נהנים מהעובדה שכולם חושבים אותו דבר.